שלום וערב טוב לכולכם. אנחנו נמצאים כאן בכיכר העיר של רמת השרון. ברוכים הבאים לגמר הללויה 2012. הללויה היא תחרות שירה עולמית לצעירי העם היהודי. מבין מאות שפנו הגיעו לארץ אחרי מיונים קפדניים בשני שלבים. 30 פיינליסטים, כולם צעירים, כולם מכשרים, כפי שתראו ממש ממש בקרוב. קהל נכבד, לפתיחת הערב המרגש הזה אני רוצה שתקבלו את להקת חיל החינוך והנוער. כשהכל נגמר, ידעתי שתשובי עוד. בסוף כל מלחמה יש אשליה קטנה. וכשהכל נגמר, ידעתי שתבואי עוד הלילה לסוף את כאביי. וכשהכל נגמר, ידעתי שנחזור להיות כמו שהיינו פעם, חברים טובים. ולפעמים אני חזק ולפעמים גם לא. האם את מפחדת, אהובה שלי? אני אשיר ימים של קיץ ארוכים על החלון, והשנים שיעברו לא ישירו זיכרון. וזה רק אני ואת, זה רק אני ואת היום. וכשהכל נגמר חלמתי אלף חלומות על כל מה שהספקתי. על הפנים ועל השערות הלבנות, בתוך כל אלה מתחלפות לעת שנים. אני אשיר ימים של קיץ ארוכים על החלון, והשנים שיעברו לא ישירו זיכרון. וזה רק אני ואת, זה רק אני ואת היום. אני אשיר ימים של קיץ ארוכים על החלון, והשנים שיעברו שיעו זיכרון. וזה רק אני ואת, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת היום. וזה רק אני ואת, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת היום. תודה רבה ללהקת חיל החינוך והנוער. וזה גם המקום להודות לגופים ולאנשים רבים שבלעדיהם לא היינו כאן הערב הזה. תודה רבה גדולה לשר האוצר שמכבד אותנו כאן בנוכחותו, מר יובל שטייניץ, ולאנשי משרדו. תודה רבה לשרת התרבות והספורט הגברת לימור לבנת, אנשי משרדה כמובן. ליושב הראש של ההסתדרות הציונית העולמית מר אברהם דובדבני, למשרד החוץ, למשרד ההסברה והתפוצות, לעיריית רמת השרון ולעומד בראשה מר איציק רוכברגר, לנתיב, לענף תרבות במפקדת קצין חינוך ונוער ראשי, לג'רוזלם פוסט, וליושב ראש המועצה הציבורית מר צחי גבריאלי.
קהל נכבד, אני מאוד רוצה וגאה להזמין לבמה את ראש העיר המארחת, ראש עיריית רמת השרון, מר יצחק רוכברגר. שלום וערב טוב לנמצאים באירוע המרגש כל כך. האירוע הזה הוא מתקיים ברמת השרון, זו השנה השנייה. אירוע הללויה 2012, אירוע של תחרות זמר לצעירי העם היהודי שהגיעו לכאן, כפי שאמרה אפרת בתחילת הערב, מכל העולם, מאוסטרליה ומארצות הברית ומברזיל וממקסיקו ומרוסיה ומאוקראינה ומאיפה לא. ובמשך שלושה שבועות בני הנוער האלה נמצאים כאן בכפר הירוק, מסיירים בארץ, שרים בבית ספר למוזיקה הגבוה שלנו, בית ספר רימון, עם מיטב הצוות. אני חושב שהאירוע הזה, מכובדיי השרים, זה אירוע מפעל ציוני שמוביל אותו איש אחד, שכמובן אנחנו נרתמנו לתוך העסק הזה, אנחנו עיריית רמת השרון ואחרים שנכנסו לתוך העניין, אבל זה מפעל ציוני במלוא מובן המילה שמוביל אותו איש אחד, תושב רמת השרון, יורם גאון, ומגיע לו את כל הכבוד. ואני רוצה לאחל לכולנו ערב טוב ולמתחרים, למתמודדים, שתהיה תחרות יפה, הוגנת, ומי שיזכה יזכה, ואת ההישג הגדול הם כבר עשו בעצם העלייה לגמר. תודה וערב טוב. תודה רבה. מר רוכברגר, אחד הגופים המרכזיים שנרתמו וסייעו רבות להפקת הללויה היא ההסתדרות הציונית העולמית. קהל נכבד, אני מתכבדת להזמין את יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר אברהם דובדבני. יש לנו ערב שכולו מורכב מאלמנטים מיוחדים במינם. קודם כל השירה. השירה הוא הדבר הכי עמוק שבא מעומק הלב, הוא שירת הנפש כמו שהגדיר אותו בזמנו הרבי מילדי. השירה כמו שאמר רב נחמן ברסלב שוברת חומות. השירה כמו שאמר סוקולוב, לא זה רק מהרחוב אלא כשהוא היה גם כן מראשי ההסתדרות הציונית, אמר שקוראים לה כנף רננים כי כמו אוף אין לה גבולות, אין ארצות, אין הפרדות, היא עפה ועוברת ממקום למקום ומשתפת את כולם. ולכן אנחנו פה, ולכן אני מביא את ברכת ההסתדרות הציונית, מברך את כל היוזמה, את כל המפעל, את העומד בראשה יורם גאון, ואת כל הציבור שנותן חלק בעניין הזה. הללויה. תודה רבה לך, אדוני. יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר אברהם דובדבני. וזה הרגע להציג בפניכם, קהל נכבד, את צוות השופטים הנכבד, הצוות שיבחר הערב את הזוכה. הפעם לא מדובר ב-SMS'ים, הכוכב היהודי, זה תואר מחייב, ולכן יבחר אותו 11 שופטים נכבדים ביותר מתעשיית המוזיקה בארץ. ברשות ההרכב המכובד הזה, כבר שמענו את שמו מספר פעמים, וזה הזמן לומר את זה באופן מכובד ועם הרבה מחיאות כפיים, יורם גאון! לצידו מנהל את עמותת מיתר מלכש ודרון. אז אומרת אילנית. יהודה עדר ועמיקם קימלמן, מנהלי בית הספר למוזיקה רימון. אז אומרת רוחמה רז. צחי גבריאלי, יושב ראש המועצה הציבורית של הללויה. צחי הלוי, זמר ויוצר. היי צחי. יאיר שרגאי, מוזיקאי ומנהל מוזיקלי. ואחרון, איתן גפני, מפיק הללויה. ועכשיו, כל שנותר הוא לאחל בהצלחה רבה לכל המתמודדים, להתחיל לשיר, קהל נכבד, גמר הללויה, 2012, מתחיל עכשיו. My name is Brent Michelle Goodman. I am originally from Mexico, but I grew up in the United States, and I currently live in Los Angeles. I write my own music, and I
compose lyrics and the songs and everything, and I have a band that I perform with, and we go around and have a good time. I was born in Mexico City, so in Mexico City, it's a very traditional upbringing, but my dad is from the United States, so I had a little bit of both, what I like to call, or what is referred to as Ashkenafardic, because my dad is Ashkenazi and my mom is Sephardic. So, but I did grow up in a Sephardic household. Привет, меня зовут Яна, мне 18 лет. Я приехала из Узбекистана. Вокалом занимаюсь с 12 лет. Сейчас закончила музыкальный колледж, на отделении училась академический вокал. Моя семья не религиозная, но я посещаю израильский культурный центр, где отмечаю все праздники. Мне очень нравится Израиль. В дальнейшем я хочу переехать сюда, продолжить свою учебу, поступить в консерваторию и заниматься профессионально пением. Кшеат ногат би, они
מפסיק לחשוב, אני מפסיק לחשוש כשאת נוגעת בי. כשאת נוגעת בי אני מתחיל לראות, אני מתחיל לחיות. כשאת נוגעת בי אני מרגיש איך כל שדי הלב מתרחקים ומסתלקים. כשגופי בידך נראית, כשבי על ביך נצמד, אני מרגיש שזה יכול להימשך כשאת נוגעת בי לטוף אחר לטוף, אני יכול לעוף. כשאת נוגעת בי, כשאת נוגעת בי אני פתאום תופס את משמעות הנס. כשאת נוגעת בי אני מרגיש איך כל שדי הלב מתרחקים מסתלקים. כשגופי בידך נראית, כשבי אל פיך נצמד, אני מרגיש שזה יכול להימשך Hi, I'm Dove. I'm from New York City and I'm a singer. My dad's a doctor, my mom is a mom, and I have four other siblings. I'm in the middle, so I like attention, and I guess that's how I became a singer. I started singing when I was in college, and I kept up with it afterwards, and now I have my own album out. My album is of Jewish music, and it's mostly in Hebrew with a little bit of English. I actually spent a year in Israel after high school, studying in yeshiva, and I've been back a couple of times since on vacation. But
עם הזמן הבורח והזמן לא שוכח להציב את הגוף בדל בלי כף יד מלטפת בדל ללא שכם ידיד בדל כמה טוב לא לדעת שידך כבר נוגעת בידו של אחר בדל אלה גם תפילה אין לי לא בדל בלי עתיד נתקבל לי חלום בדל כמו השמש שנדודה Elohet Badag Gam demot hen rak hevel Shim is more and besevel Shim is more shel il mi Ashira, I'm from Fillmore, California. I am a housewife and I have 3 children, 7, 5 and 6. In the night when I'm not a mother and a wife, I go to the studio and I record my own songs. And at times, occasions I may perform them. I converted 2.5 years ago because I wasn't really happy with my faith at the time. So I began to look deeper into that faith, to find the roots, to see if that would make me happier. And that's when I found Judaism and explored it and loved it and decided to convert and convert my family as well. Hayom, hayom haze mamash Ani kvar lo atzuv kol kach Ani kvar lo atzuv kol kach Ani Yodeya hayom hayom ani ulay nirgash ani ohev pitom lichyot hayom ulay ani nirgash tashomeya hayom telanu lichyot hayom mehatzala שקר
שואל את אלוהים, אני שואל את אלוהים, אני קורא Courtney Simmons. I'm from New York City. I graduated college last year for musical theater, and I'm pretty much pursuing my passion of musical theater. But this, being in Israel, is even more my dream because I want to make Aliyah at some point soon. And this is literally combining every passion in my life, singing and Israel. It's like, it's perfect. מפזרת את ימי לרוח אנשים מתחתנים סביבי גם אני רוצה קצת לנוח אומרים שהאדמה שלנו מסתובבת סביב סירה איפה הציר שלי להסתובב זה דבר נורא לא כל כך יפה לא בן 16 בוא יודע משהו על העולם הזה ואם הוא רציני שם הופיע גבר כמו בתחנת רכבת נידחת מי שרצה בי בערב חזר בורי מלוד השחר אומרים שהשמש שלנו בוערת כבר מיליון שנה כמה יכול לבעוד דם ובסך הכל בשביל מה
תודה רבה. I'm Alex Tuchesky from Winnipeg, Canada. I'm in a province called Manitoba. I just graduated from high school this year. I love to do music in my life. It's something that I've always done, and I like to continue doing it for the rest of my life. Being Jewish for me is about tradition, about continuing the traditions that have been practiced for thousands and thousands of years. I love the holidays, I love learning about Judaism, and to interact with the Jewish community. It creates a sense of unity in my life and in the community in my city, and it's an absolutely amazing thing to be a part of and to identify as a Jew. הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו. ואני ציפור סקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שכל יהיה בסדר. ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום. אז מה הפלא שאני קצת חזק תגידי לי כן, אל תדאגי ויחד כיף להתקן. אוף גוזר חתוכן השמיים, טוס לאן שבא לך. שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו כשבא רגע אז מחניק קצת בגרון, מחניק קצת תודה רבה כולם. שלום, שמי אלה, אני ממוסקווה. My hobby is singing. I started singing just from my childhood. I finished jazz music school and I play the piano. I also finished vocal studio. I sing in 7 different languages and I love it. כשאימא באה
צעירה אז אבא על גבעה בנה לבית חלפו אביבים חצי מעברה וטלטלים הפכו סביבה בינתיים אבא על חוף ירדן כמו מאות וגם אותה עד עבורה חורשן האקליפטוס הגשר הסירה וריח המלוח על המים חורשן האקליפטוס הגשר הסירה וריח שלום חזר בסוף הקיץ וכל התינוקות היו לאנשים ושוב על גבעה הקימו בית אבל על חוף ירדן כמו לכבד אני מתכבדת להזמין לבמה את שר האוצר מר יובל שטייניץ. ערב טוב ידידתי שרת התרבות לימור לבנת, ראש העיר יצחק רוכברגר, יורם גאון, תושבי רמת השרון וכמובן המתמודדים מכל העולם והתפוצות. יורם גאון הוא לא סתם זמר, הוא זמר שכולו ציונות, מקזבלן, דרך כל השירים, שירי השלום ושירי המלחמות ושירי האהבה ונופי הארץ. והרעיון של הללויה, הערב הזה, זה ערב שכולו ציונות והנאה צרופה. התרבות העברית המתחדשת, מתחדשת בהמון תחומים. אבל השירה העברית היא הצד היפה, החזק, המהותי ביותר של התרבות העברית המתחדשת. וערב כזה שמחבר את התפוצות עם עם ישראל ומדינת ישראל ואת עם ישראל עם התפוצות, אין חשוב ממנו. ואני רוצה לאחל קודם כל לפרויקט הזה, שהוא עדיין בחיתוליו, הללויה, שיגדל ויצמח וגם יתמסד, אבל יישאר צעיר ורענן,
ויהפוך בעתיד למשהו כמו תגלית, כמו הפרויקט הנהדר הזה שנקרא תגלית, שמחבר צעירים יהודים בכל העולם עם עם ישראל ועם ארץ ישראל. ערב טוב ותודה רבה. ורגע שאנחנו, עוד רגע אחד לפני שאנחנו ממשיכים בתחרות, אני רוצה גם להזמין אל הבמה את אחת התומכות, שרת התרבות והספורט, הגברת לימור לבנת. תודה רבה, הללויה. מדינת ישראל הוקמה כבית לעם היהודי, והוקמה כקיבוץ גלויות של מי שהגיעו לכאן יהודים, מלמעלה מ-100 מדינות מכל העולם. ומה יש לנו כאן הערב? יש לנו קיבוץ גלויות של זמרים צעירים, בכלל צעירים שבאים ושרים, ואנחנו רואים אותם מתרגשים, אנחנו שרים איתם, אבל בעיקר מתרגשים, כי זאת באמת, כפי שאמר שר האוצר, הציונות בהתגלמותה. ערב נעים ונפלא לכולם. היי, קוראים לי לארה לבוטיצ'יבה, אני ממוסקבה, אני בת 21. מגיל 3 עד 11 גרתי בארץ. כשהייתי בת 11, אמא שלי החליטה לחזור למוסקבה, ואני לא יודעת רוסית בכלל, רק עברית. עכשיו ההפך, אני לא יודעת עברית, רק רוסית. התגעגעתי לארץ מאוד, כי כל החברים שלי, הכל נשאר פה. מגיל 12 התחלתי לשיר. אני שרה רק בעברית. כי השירים הישראלים, יותר, אני יותר מרגישה את זה. יש לי עוד שנתיים ללמוד באוניברסיטה, ואז בסוף אני חושבת שאתם תראו אותי פה בארץ. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת רק מילה בעברית חודרת אל אורכי אל נשמתי בגוף כואב בלב רעב כאן הוא ביתי לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה אזכיר לה ואשיר כאן באוזניה עד שתפקח את עיניה אין לי ארץ אחרת גם אם אדמתי בוערת רק מילה בעברית חודרת
אני אבן מלאך, אני מטורונטו. אבן means stone, מלאך means angel. So you can call me stone angel, you can call me Evan, you can call me אבן מלאך, you can call me anytime. Music for me, it's not just a hobby, it's my life, it's my passion, it's my livelihood. I've been playing professionally in bars and clubs and recording studios and I love it. I've written many songs. My עברית זה ככה ככה, אבל אני חושב זה העברית שלי מגניב. אולי אני עושה אולפן, אני לא יודע, אבל I can talk. I can do the accent okay. I feel like a sabra, אבל לא כל כך. And I think I got some character going. השתנה כאן זהו זמן שיגעון מלמד אין קץ וכל רגע חדש פרונות לא עלינו והכל חי ברשת הכל מתפוצץ ובאופק אחר על אותו דף גמרא יושבים כל הלילה אתה ואני שבת עולמים פרדס חנה קרקור אקוליפטוס ברוח שורק בלוס קנני ואשר זרפת חושך קובר כאן האור שלך מאיר עדיין זוכר זה סיבור הופעות מקומי אתה יודע אותו שיר כאב הולך וחוזר ובאופק אחר בסביב שולחן השבת יושבים כולם יחד אתה ואני שבת עולמים פרדס חנה קרקור אקוליפטוס בודד שורק בלוז קנני אשר עזבת השתנה כאן הנר שלך מאיר עדיין בוער זה לא אלקטרוני אתה יודע אותו שיר כן הולך וחוזר ובאופק אחר אחרי הופעה נעביר בסיבוב זה קוצים רחני שבת עולמים פרדס חנה קרקור אקוליפטוס ענק שורק בלוז קנני השתנה כאן הנר שלך מאיר עדיין בוער תודה רמת השרון, עם ישראל חי! שלום, my name is Polina. I'm from Russia, from Moscow. And I'm really, really happy and I'm proud to be here in Israel in this wonderful competition. I started singing before I could talk. Music is my life and is quite normal because my parents are musicians. My father is a jazz drummer and my mother is a teacher of theater of music. Nowadays I'm performing in clubs, in Moscow stages and going on trips with various bands. So it's my job and I love it and it makes me happy.
שנשכח עם השנים, כל שכבר עבר, האם תזכור אותם, האם תדע, אתה שם בכולם. כל מכתב שלא נכתב, כל שנאמר, בכל סימן אשר נגלה אליי, ואומר אותך, הבוקר שעולה, תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות את לבישת כוחה, את מגעייתך. כל מכתב שלא נכתב, כל שנאמר, בכל סימן אשר נגלה אליי, ואומר אותך הבוקר שעולה תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות את לחישת כוחה, את מגע ידך. מכל ההפעות שיש לך לא ביקשתי להיותך, אתה החוק ממני וליבי חסר אותך, ולא ביקשתי לי דבר להיות שלך, מלבד להיות איתך. תודה רבה. שלום, קוראים לי אלינור, אני בת 24 ואני מלוס אנג'לס. I'm a musician, I'm a singer. I grew up in a really musical family. אבא שלי הוא חזן, he's a cantor in the synagogue where we live. Music has surrounded my entire childhood. My family is very orthodox, we're Sephardics. אבא, my dad is Moroccan, ואימא עיראקית, so we're very like, they're very like orthodox, religious. Non-Jewish boys, never, never. That's never been a part. I'm so excited. תפארתך
My name is Misha. I'm from Moscow. I'm 25 years old. Я очень люблю музыку. Довольно долгое время ей занимаюсь. Я занимаюсь в студии Signon в России. Это очень хорошая студия, которая, у которой есть хорошие педагоги по вокалу, по актерскому мастерству. Очень хочу выучить иврит, потому что это страна, в которой я, возможно, потом буду жить. И очень красивый язык иврит. Я очень люблю иврит. I very like Hebrew. אותך אני אוהב ודאי לאורך כל הדרך למרות שאת ניסרת כבר ממישהו אחר אותך אני אוהב ודאי יותר עם בוא הערב ואם אשכח הלב תמיד זוכר איתך היו ימי תולקים כאש תמיד בוערת איך לא בן צווארך צונח על כתב זרה איתך יגדו שובנו בלרבה אחרת איך הסחפה ראי רק בינותך אצלי הכל בסדר ולא חשוב אם לא אמצא תשובה אצלי הכל בסדר היום כבר לא מתים מאהבה אותך אני אחלום בלילה עם אישה אחרת והכאב ילהיב אותי כמו לפיד בוער אותך אני אשום בדף בכל דקה עוברת ואם אשכר הלב תמיד זוכר אצלי הכל בסדר ולא חשוב אם לא אמצא תשובה אצלי הכל My name is Maria. I'm from Ukraine, from Dnipropetrovsk. I live with my parents and with my cat. Her name is Shirley. It's my second time in Israel for this year. First time I was in Taglit in January and I fell in love with this country. I'm very happy that I have such an opportunity to visit Jerusalem. With it other places of this country. I like that all the Jews from all over the world gathered here.
and we have such an opportunity to communicate, travel together, and make fun. משהו ייגע בנו, משהו רגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו גב חרוט על קו ים, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד והיגע שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה My name is Elliot Freeman. I'm 23 from Melbourne, Australia. I'm studying medicine. I've got 1 year left to go, but I've taken this year off and I've been travelling for the last 6 months, which has been really good fun. And now in Israel, this is like the holiday from the holiday. It's nice to have a rest. My friends always scream at me because they say their mothers always talk about me. I think, unfortunately, more parents like me than people my own age. Jokes. I have a lot of friends, but their mums like me too. My mum's proud. She's a good Jewish mother. Music's always been my hobby, and it's something on the side that I love, and I do, but I think the Jewish doctor has to come first. Make my mum happy. Hi, Opera. חלומות אחרים יש עוד דרכים שאותן לא עברו מעולם לכי לשם
ילדה אהובה את המיל האתמול יש פה כמעט את הכל לכי ילדה אהובה כי עוד לא מאוחר אלא מחר לא, לא, אל תשכחי גם כשעצוב לך יש לך אותי לא, לא, אל תשכחי אני כאן אל תכעסי אהובה אם ננו לך לחשוב אין כאן מקום לאהוב פעם היה זה חלום שאליו מגיעים ממקומות אחרים לא, לא, אל תכעסי גם כשעצוב לך יש לך אותי לא, לא, אל תשכחי אני כאן אני כבר עייפתי מאוד השנים עבודות לא אבכה עוד שביקשתי למצוא את הסוד זה שגם לך מחכה עוד לכי ילדה אהובה אל חופים רחוקים אל חלומות אחרים יש עוד דרכים נסתרות להגיע דרכן לכי איתן לא, לא, אל תשכחי גם כשעצוב לך יש לך אותי לא, לא, אל תדאגי גם אם קשה לך יש לך אותי לא, לא, אל תשכחי שעצוב לך, יש לך אותי לא, לא, אל תשכחי אני כאן אני כאן אני כאן תודה לכולם, ערב טוב תודו שזה היה מרגש. ספירת הקולות נמצאת בעיצומה, ואנחנו עדיין לא יודעים מי יהיה הכוכב היהודי של 2012, אבל אנחנו יודעים מי הם המתמודדים שהיו איתנו בחצאי הגמר, והיו לא פחות ממקסימים. קהל נכבד, אני מאוד גאה להזמין לכאן הערב את כל אלו שהשתתפו בתחרות, קבלו את להקת הללויה המורחבת, תעלה ראשונה אניה ויינברג, שזכתה בתור חביבת הקהל באתר ג'רוזלם פוסט ובאתר הללויה. בקלמיש, ג'ורג'ינה טיאס, שני שוסטרמן, ולדימיר אלכסנין, רבקה אנג'ל, אקה קורצ'וילי, דניאל סמורגן, ז'קלין קרויטרו, היילי הייסן, אבלין גולדפינגר, ג'זן סמית ואנה טטלבום. יחד הם ישירו את השיר החדש, הללויה, השיר החדש של תחרות הללויה, שנכתב על ידי איתן גפני, ניהול מוזיקלי ולחן, תומר הדדי, הללו, הללויה. בבקשה.
עוד רגע אחד אנחנו מכריזים על הזוכה המאושר של 2012, אבל עכשיו אני גאה להזמין לבמה את מי שכבר עשה את זה בשנה שעברה, הזוכה הגדול של הללויה 2011, אדם קליינברג ממקסיקו, שכמו ששמעתם עשה לכאן עלייה, וישיר לנו את השיר גשם. כביש אספלט מול חומה, קפצנים בפינה, אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי, רק עליי. משתתף בקרבות, רק עליי. גשם, רד בגשם, כי צריך לשטוף הכל, לא רוצה לראות הכל כשבא. גשם, תודה רבה. אני שמחה להזמין אלינו את יושב ראש חבר השופטים של הללויה, חתן פרס ישראל הזמר העברי, יהורם גאון. שלושה משפטים לפני שאני קורא לאנשים להצגת. אני מודה שקשה לי שלא להתרגש למשמע שירים ישראלים שהם ראי לחיינו כאן בארץ, לשמוע אותם במבטאים שונים, עדות לארצות מהם באו הזמרים.
מסתבר שיש לנו כאן בהללויה קיבוץ גלויות מלהיב במיוחד, כי מהותו זמר עברי. והחזון הציוני תמון הפעם בחובם של תווים, פרטיטורות וקולות נלבבים. אינני יכול לעבור לחלוקת הפרסים בלי להביע רחשי לב לאיתן גפני, שהוא יוזם הרעיון הנפלא הזה, ובוראה של הללויה. אבל ברעיון בלבד, עד כמה שיהיה מוצלח ומשלהב, אין די. וכאן שלמי תודה כנים לראש העיר איציק רוכברגר, שנתן לנו אכסניה קסומה וגם משאבים של ממש, כדי שהרעיון היפה יפרוץ דרך מן הכוח אל הפועל. ותודה גדולה כגודל המעמד המרשים הזה לשרת התרבות הגברת לימור לבנת ולשר האוצר יובל שטייניץ. הם שעשו את הערב הזה לאפשרי. הם שראו בזמרים שליחים של רצון טוב. הם שראו בתחרות שליחות ציונית כאן בארץ ובארצות המוצא. והם שהיו יותר מכל אחד אחר הרוח הגבית להללויה, בהעניקם לנו תעצומות ויכולת, ביחד עם משרדי ממשלה אחרים וההסתדרות הציונית העולמית, לממש את החלום. תודה גדולה לכם מעומק לב. ממרחקים ומן החוץ אנחנו נראים מאוימים ותחת עננה של מסתמה גוברת. מבפנים ומכאן אנחנו נראים בדיוק כמו מה שראינו ושמענו הערב, וזאת כשלעצמה עוד סיבה טובה לחוש שמחה בלב. בעזרת השם ועזרתם של שר האוצר ושרת התרבות ובאכסניה הקסומה של איציק רוכברגר, הלוואי והללויה תהפוך לאירוע קבע ולהתכנסות שנתית של בני נוער מזמרים מלאי חוויות ורשמים מיפי הארץ וסיפורה העכשווי והאמיתי, אותם יביאו באהבה למקומותיהם בחזרה עד שיחזרו הם הביתה להיות כאן איתנו לאזרחי קבע. אני רוצה לקרוא להענקת הפרס השלישי למר דובדבני, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית. פולינה זיזר תקבל את הפרס השלישי. האם תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות את לחישת כוחה, את מתי אתה. אני רוצה לקרוא לראש העירייה איציק רוכברגר למתן הפרס השני. קורטני סימונס. הרגע לא חיכינו, הפרס הראשון. אני אבקש משרת התרבות ומשר האוצר לעלות לבמה ולהעניק לזוכה המאושר את הפרס הראשון של הללויה. הוא במקום הראשון. אבן מלאך. שלך אף אחד לא אומר כבר
עדיין בורר ובאופק אחר אחרי הופעה נעביר בסיבור זרקות סימור לחני שבר עולמים פרסון או קרקו אקליפטוס ענק שוק בלרס קלני מאז שעזבת הרבה השתנה כאן הנר שלך מאיר עדיין בוער היינו בקרמים, שמרנו תורה ומצוות זימנו ניגון חסידי, שנו פיוט ערבי סרסלנו סרסול תימני חשת חיים לך דודי אחים יהודים משם לא יהיו עוד כסה לעולם נשירה בארץ עצמי שירי רחל נעמי ולאה רוקבי ושיר מזרחי צלילי ישראל